רקדתי לפני המון שנים ריקודי עם בחוג רגיל, לא על כיסאות גלגלים. חברה מעבודה, היא אמרה לי, בואי פעם אחת תראה, אמרתי, נלך, נראה. הלכתי והתאהבתי במקום, לא בו, עדיין לא. האהבה הזו היא לא באה מיד, באה, לקח המון המון זמן. באחת המסיבות שהייתה לנו נשיקה הראשונה, אני לא זוכר. נשיקת שלום, פרידה של סיום של ערב. היא הסתננה על הדירה שלי. היא הייתה באה לישון, וכל פעם הייתי מוצא עוד דברים שלה. שקרן! אני צריכה את זה, אני קמה מחר בבוקר, זה כל מיני סיפורים. ולא הספקתי להבין מה קורה, כבר הארון שלי חצי מהדברים היו שלה. סמי, כנס בבקשה למרכז, זה לא מתוכנן, כנס. סולימן, כנס בבקשה למרכז, ואנחנו שולחים לכם את ברכותינו, בעוד שבועיים הם יוצאים לאליפות עולם, הם עובדים קשה קשה, סמי רוקד בימים ובלילות, אז אנחנו יחד איתם, וזו תהיה ברכתנו לכם. כולנו ביחד, בהצלחה. כשנפצעתי, כששירתי בצנחנים, הייתי בן 19 ושלוש חודשים. קיבלנו חופשה של 12 שעות, מנת להביא בגדי א', ובדרך, הטרמפ שנסעתי בו, עשה תאונה ונפגעתי. זהו, ואז ידעתי שאני משותק לכל החיים. את הרופא אמר לי את זה ישר בפרצוף. מה העניינים? בעשר חודש הבא? אתה יודע, יש לי אליפות העולם בריקודים סלונים בעולם. עד שבוע לפני הריקודים, עד שבוע, לשמור על הרצף של לפחות שלוש פעמים בשבוע של התרגילי כוח, כדי שיהיה לך כוח לתפעל את העגלה, לשמור על הבת זוג בתנועה. הבת זוג שלך, שאתה עובד איתה, היא מרתקה או חלשה? לא, היא די שברירית, אבל... היא די שברירית. לכן, בזמן הריקוד, למרות שהיא, אתה הזה שיושב בכיסא גלגלים, והיא על הרגליים, אתה צריך להיות זה ששומר עליה. ברור? אני גולס כישלם. אני משחק בדמינטון. אני רוקד ריקודי עם. אני רוקד ריקודים סלונים, אני מתאמן כל יום חדר כושר. אני לא נכה. אני, זה למראית עין, זה שאתה מתגלגל. בסדר, סבבה.